לדיון שאני מציע. זאת גם ההזדמנות שלך, אדוני ראש העיר, להציג שוב בצורה יותר מפורטת את הסכם הגישור ואת ההחלטות שהתקבלו, משום שהכוונה שלנו להגיע לדיון כזה לא רק לשכנע, אלא אולי גם להשתכנע. וזאת ההזדמנות בעצם של כולנו, לברר דברים שאולי לא הובנו, ומה שקדם להצבעה שהתקיימה בזמנו, עורך הדין רשף חן, לא אפשר לא את זה ולא את זה, לא לשאול שאלות ולא לקבל תשובות. אמנם נחתם הסכם גישור, זה ברור, אבל אנחנו יודעים שאם שני הצדדים להסכם, או שלושתם או ארבעתם, משתכנעים שיש מקום לשנות, לתקן, להחליף אותו, אז בהסכמה אפשר להגיע גם להסכם משופר, או לפחות להבין למה ההסכם שהגעתם אליו הוא הכי טוב שיש. ואני גם את זה לא מוציא מכלל אפשרות, ובלבד שנגיע לאותו דבר.